היי מנטור? וואו, אני שמעתי עלייך כל כך הרבה ממך שאני... האמת שאני ממש מתרגשת. תסלחי לי על הבגדים, אני פשוט, האמת, באתי ישר מעבודה ו... לא יודעת, אני לא כל כך יודעת מה אני עושה כאן, אני רק יודעת ש... לא יודעת, לא טוב לי, אני כאילו מרגישה שיש משהו שהוא פשוט תקוע. זאת אומרת, כן, כן, בגדול, הכל בסדר, אני פשוט אבל מרגישה שיש משהו חז... רגע, אני הבאתי איתי את הדוחות של המטפלים ה... אוף, שנייה, איפה? אני פשוט באמת חושבת שאני יכולה... אימאלה. להתפשט? אני פשוט, אני לא ידעתי ש... זאת אומרת, לא הורדתי, לא התכוננתי, כי לא חשבתי ש... ובדיוק נגמר לי המנוי לפילאטיס, אז אני פשוט בתקופה הכי שמנה שלי, לא שיש משהו רע בלהיות קצת שמנה, זה בסדר גמור, שוב, לא שאני חושבת שאת... אני חייבת להתפשט. זה המקום לחשוף בו את עמקי נשמתך. כאן אף אחד לא שופט אותך. את יכולה להרגיש לגמרי בנוח איתי. לי. זה המרחב הבטוח שלי, שלך. שיער שמנוני, פרצוף לא מזמין, ציץ אחד גדול מהשני. זה רק בשבילי, כן? לא מפריע לך שאני רושמת, נכון? גוף נערי. ספק נערה, ספק נער, אני לא יודעת. טוב. היי לי. מה שלומך? אני בסדר, אני בסדר, תודה. לי, ספרי לי מה שלומך. אני בסדר, אני בסדר. מה שלומך לי? אני בסדר, זאת אומרת, זאת לא התקופה הכי טובה, אבל אני... לי, מה שלומך? שלומי רע, שלומי רע מאוד. לא ככה דמיינתי את החיים שלי, אני רק רציתי להיות שחקנית, אני רציתי לעמוד על הבמה ולשחק, ואני עשיתי כל מה שצריך, אני הלכתי, אני למדתי, אני השקעתי, אבל מה בדיוק יצא לי מזה? מה, נביד ארנבית מדגלת כרובית? ילדים יורקים עליי, במבה אדומה, וצורחים עליי שהם שונאים קרובית. בשביל זה למדתי 3 שנים? אז את שחקנית. כן, כן, כן. ואיפה את משחקת? איפה אפשר לראות אותך? אני לא... זאת אומרת, כרגע לא כל כך, אני עושה המון הפעלות ילדים וכאלה, כרגע. זאת אומרת, בינתיים. את מכירה איתו זהבי? לא. זה נורא חמוד. ומה הפלן בי? מה? יש פלן בי, נכון? מקצוע אמיתי? פרנסה? לא. לא, מה פתאום? זה המקצוע שלי. אני שחקנית, זה מה שאני נולדתי לעשות, את מבינה? אני מבינה. זה מה שאני... איך אמרת את זה? זה מה שאני נולדת לעשות. זה גדול, זה גדול. חלל עובד. נולדתי לעשות. פתטי את זה עם טטו עם טף. שניהם. פי טף טט טט. מה? פי טף טט. זה טף, אז... טף טט. פי טף טט. טף וטט ואז... קודם טף. פי טף טט. נכון. טף טט וטט. פי טף טט. פי טף טט או טט? לא, פי טף טט. טף? פתטי, פתטי. אוקיי, תודה לי. אוקיי.
ומה עם הילדות? אוקיי, יופי, זהו, אז זו הייתה לי ילדות נפלאה. אני תמיד ידעתי שאני שחקנית, אז אני הלכתי ואני הייתי מציגה עם חברות שלי. מה עם החברות שלך? הן לא היו עושות עליי חרם כי היית מעצבנת ומרוכזת בעצמך? לא, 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 דווקא תמיד הייתי מקובלת ותמיד... ובמשפחה, לא היה איזה דוד שאהב לחבק קצת יותר מדי? לא, לא. אבל את יודעת, אני בדיוק נזכרתי שאימא... אימא לקחה אותי לאיזה אודישן לפיכה. ושם היה איזה דוד ש... לא, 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 אבל אני לא התקבלתי, אימא, אני פשוט... עכשיו באודישן הזה, אני... לי, את לא נתנת לי חומר לעבוד איתו. איך את מצפה שאני אעזור לך? אלוהים אדירים, תתני לי משהו. אני פשוט לא כל כך מבינה, כי אני מנסה לספר לך עכשיו שאני לא מצליחה לממש את עצמי כשחקנית, ואם אני לא שחקנית, אז אני כלום, אני כל הזמן מרגישה שאני פשוט כישלון, שאני בכלל לא שווה את האוויר שאני נושמת, ואת יודעת מה? את יודעת, לפעמים אני חושבת שאולי פשוט עדיף. אולי עדיף שאני לא אראה. אז למה את לא מתאבדת? מה? תראי, יש משהו מאוד חזק במה שאת אומרת לי. מה זה השטויות האלה, להיות שחקנית? איזו נרקסיסטיות. עיסוק יתר מבחיל בעצמך. את לא נתנת כלום, את רק לוקחת ולוקחת מהיקום. לוקחת אוויר, ממש כמו שאמרת. אוויר שלא הרווחת. ואיזה מין חלום עלו ומוזר זה. אני רוצה להיות שחקנית, אני רוצה להיות על במה. שיעירו אותי, שיעבור אותי. אני, איך. את מייצגת כל מה שרע וחולה בחברה. מתי הפעם האחרונה שנתת משהו, שהחזרת משהו? מתי לי? מתי? אני צדקת. את צודקת? למרות שדווקא... דווקא אתמול אני הלכתי ואני התנדבתי באיכילו, במחלקת קביעות. אני עשיתי בלונים לאנשים שנשרף להם כל הגוף. איך, סלי, אין לך גבולות? בכלל לא מזיז לך שזה מגיע לשמוע על אנשים שרופים. אני צריכה לשמוע על דברים כאלה בטיפול ולחלום עליהם אחר כך בלילה? לא, לא, סליח, אני ממש מצטערת, סליח, לא, לא, סליח, לא. אני מצטערת, לא התכוונתי, סליחה. זה בסדר. אני יודעת כמה זה קשה לראות את האחר כשאת שחקנית. כן, כן, זה קשה. רגע, מה? טוב. אז בואי נראה אותך, ליה, שחקנית. קדימה, תעשי משהו מצחיק. לא, לא, מי מנטור, זה לא עובד ככה. יאללה, קדימה. אני לא יכולה פשוט לעשות. תעשי משהו. אני לא הכנתי שום דבר, אולי לשבוע הבא אני אוכל להכניס. תעשי. צריכה לנסות להצליח. נו, יאללה. אוקיי, מה אומר קיפוד כשהוא נתקל בקקטוס? אנחנו נצטרך להיפגש לפחות פעמיים בשבוע. המחיר שלי הוא 300 שקלים לפגישה. אנחנו ניפגש פעמיים בשבוע, אז אני אבוא לקראתי פה ואני אקח ממך 750. רגע, לא הבנתי, שנייה. אם כל פגישה היא 300, אז למה שתי פגישות זה 750? מה זאת אומרת? כי אני אצטרך לראות אותך פעמיים בשבוע. זה נראה לך נעים? זה נראה לך קל? האם זו אשמתי שהחיים שלך נראים כפי שהם נראים? לא, לא. אשמת מי זה? זאת אשמתי? זו אשמתך? לאו דווקא, אני חושבת שיש נסיבות. ברור שזה באשמתך. ברור, ברור, זאת לגמרי אשמתי. אז למה זה נראה לך מוזר שאת צריכה לשלם יותר? את צודקת, לא חשבתי על זה ככה. את צריכה לקחת אחריות על החיים שלך. אני מצטערת לומר לך, פה זה לא טיפול שכי מפסעות. אצלי את לא שוכבת 45 דקות ומתבכיינת שכואב לך. אצלי עובדים קשה. אני פשוט חשבתי שהטיפול הוא שעה ולא 45 דקות. הטיפול הוא שעה. 40 דקות
אני ואת עובדות כאן ביחד. ואחר כך 20 דקות אני עובדת לבד. עובדת על מה? עלייך. והופ, תראי מה זה, נגמר לנו הזמן. לא, עכשיו תשאר טיפול 40 דקות. ברוטו. נטו זה 35, ועד שתשלמי לי וזה, כאילו. תשלמי לי. אוקיי. תשלמי לי. עכשיו לש... סליחה, לא. עכשיו זה נגמר, אוקיי, סליחה, לא, כן, וואו. וואו, טוב, כן, אני, כן, כן, אני לחלוטין כבר מרגישה יותר, טוב, תראי, זה לא קל, זה לא קל, את יודעת, זה אפילו קשה, אבל אני חושבת שזה פשוט חלק בלתי נפרד מהטיפול. אני חושבת שהצד הראשון הוא באמת הכי חשוב, והנה אני עושה אותו, וואו. השינוי מתחיל היום, נכון, מה היום יש? נכון.